בעזר השם יזבום זלמם שיחליך הסתפילה מרי בימון סימן קוף תז דין איך יסנאי גיוחיד לחווה בתפילוסי עם הציבור ובו יגים הסעיפים. דובלם הלרנן, אמן שקום תראי נישול, במינכה בלפמן זן עם אנדר התפילס, און דר ציבור שנון גם 18, אבל זכמי תחת מ-18, אשרי תמה של זן שפטר, מצ'ינגעת גלרנט, לא יתן זויר, זו לא שפטר זו גמור ככוי רבטוירו, או בקום דמחר בו נזוק תמון, אבל זה וויכטיק צדם לתפילה בציבור, אבל זה לא וויכטיק כרזכם פונדם. תומא זה זדה ונן איצטר 18, די פשוט שפטר פנאלימן, אסת דליגן אינף וניקו מדי כזכם, איז אייב נשתון, ווסי די זכם ווס מידף דקדאי גפדם, איז דמחר בזוק תקדושה, מתקדיש ולוס כמני ז'ונג ביחידס, מוידים, נוסייס, עדו זדה ונן 18, ונדה ציבור רצח מוקום המוידים דרבונון, איז דו סטויס קוקום והקויפר משעציר ומשתחה במלוי, ונדרמו לקצו הזכת דר אומיין מחזור סשעה צופקי לקודש מתשומי התפילו איסחי שיבר פונטפילה בציבור. איסבו זרפנדו זוגדים משתבוע מרד במינכה וסקום תרן אבל בשחרי סקום תרן ב-18 מתורניש המידב זוגן פר 18 ושחריס מוזמן זוגן יויצה רויר וניה לברוכס מנח סמר זנגולה לתפילה וסיחי שם פונטפילה בציבור. הוא מרד במינכה ובודי גרבנקט פנזייט ונסלמס חיים, עד אפילה במינכה פונר אף שבס, זו לרחת דברת נופצרן דה לזכן, אפילה סטויס קומן, אז בנרדה בן 18 בלחה, שתודף נצוינדיק 18, נורדם וזדקול שמקר בגמי שבס. או ברוע הדין זוג למשתבור, איז נגיע דה לוחס מגן לרנה בשחריס, תומר, או צחפה קרץ בקריש בברכו יסיור, ונדציבות שלנו גם 18, הוא נקום תונצו שירו חדושו, דאפרון נמצו חשבינן, איכן נון יוג מנציבור, דה לזכם עשית ליקווה, אפטרון 18, אני ז'לושתים בשיר החדושו, וננטפון דה לזכם ושפטר, צוינדיק מסגוע על ישראל, וננדיק נדווינן. תומו תקה דגיינדיק תקה בסגוע על ישראל, בנזר תקה דיקום מדיק השיר, אז עמוס דווינן, ונדליג נדה לזכם. דה משתבור שתל תווק עוני פסימן, עדי גנצה זכי זדווקה ונדם תנשול דף עבר תפדה לזכם. או בתום הרביל הרויז גפן שול ונדווינן, עם פרוסדור, יוואי בשול, יזדף ונשבר תפדה לזכם. איז דה גרויס מוישה פרקט, אדו חייב צרן קדיש מתקדוש שבו שחי לקבור דוונט, זוג תאר הסימוז אחרד נזרות הצרר גודל, פדפר כנר הרויסגן. נו, תומר בלייב תישול אפילו בצרר גודל, מוזר בלייב מוף קדיש מתקדוש שמידה לזכן, פעפר זו להרויסגן ודוונט אין רויסן. זוג דה מחבר. הנכנס לביס הכנסס, ומוצו ציבור מספל עם 18. ידו סרפם במינכה, קום תרן וזך מתחפם. עודר, במיירי וסנגע פעומי משמירה בו. עודר, בשחריס, בסרלת, מיתן ברכס קרישמה ונרן דקצו, ידרצי מורלת למיתן 18. אם יוכל להתחיל 18 ולגמור קודם שיגיע שליח ציבור לגדושה. אוי לקדיש בלטמזן, יספלם. אבל הנישט נישט, יבוס איס לקדיש, לכאורה, אי בדף, זן צנדיק מפעל מקומטון גדושה, את עוד הזיכרן דקדיש עם פונוך 18. זוג דם השתברו רוצבי תרוצים, עוד המרד במייריב, ווסי נשתוק עם קדושה, או בדף החש בינן, אז הגית נשדלגן, יהיה איש מרבו. עוד האמירת, עוד שינגירת קדושה. פון הצווית מיניין, איזה אלץ קדושה, את הנשדף דברתן, אז אימא את זה נשפטו. או בדף זה נצצוינדיקן, פאר קדיש, ונוח 18. ווסי איס קדיש, אז זה אין, אז הוא קדן אנטפון, חודשיק, יהיה איש מרבו. נעשה איס, אטון קומן צליקאי נצו, ונחז את זוג יהיה איש מרבו, פון קדיש תסקבל, את הקן הזוג. או בדנצ און אומיין, ולהווי איש תבוא גטר רוב דרום, מנסה אומיין יעשו עמו. הוא יהיה איש מראה בקן הזוג, אפילו דרכול, אין דיק שם, אל שם, המבוי רוב עוד גרמנק נזית. הוא נכת אומיין, פנדנדר חלוקים פונקדיש, דף מביא סבוס מאנטפות, אני שעשו עמיין יעשו עמו. זוג דם משתברו, אז אומיין איש מראה בו, איז איכר וקדושה. פרפה. תומר, קומט, ומאלט, סמוך לקדושה. ונתומה דברתן ביזנור קדושה צונם 18 את הנשתנדיק נמדווינן ביזנור קדיש את נשתרן קדיש ונברתן צודווינן ביזנור קדיש כן הנשת ושן סוף זמן תפילה ונתומה דברת מזנור קדיש תלדגן זמן תפילה איז בסר צודלגן קדושה ויצודלגן יש מרבו זו זכשתלנו דלגן קדושה כדי צריך חפם עומי יש מרבו לקצו למשתברורו, אז קדושה שתי כתיבה מוידים, אבל קדושה זה החיוב צזון קדושה, מה שאין כמוידים, מזנור וסנירה, ככויפה, פרפר, תומר קום תראי נישול, המעלת של נונצו קדושה, ונתומר את גלי חונם 18, את הנשכן זון קדושה, ונתומר את עונם נור קדושה, את הנשכן זון מוידים את נסיבו, ובארת מזנוח מוידים כאן הנשווה את הרצחשה, שפנסחרי בגן זמן תפילה,
is besser zu ohnehm zu davenen noch gedusche, hafile bamoidim, etta nishayim bitten zibu. Lekzuda mishtaburo, az loid bim bezen speter, az sikidai zu davenen mitten chasen, is a kanorom beide, sei sogen gedusche, im koyim et zene kumidikar shir, und sei moidim, da wade besser zu macha zi. כל שכנזאת למשתברו, הזום ישמירה בו שתי כתיבה מועדים. המתוגרת הזום ישמירה בו שתי כתיבה קדושה, איזה קדושה שתי כתיבה מועדים, איזה עבד ישמירה בו שתי כתיבה מועדים. פרפר נסקום תראי נישול, ומעל חזוס השעץ גלייך נור קדושה. ונתום עוד ורטן ביזנוך מועדים, את הנשכן ננפון הום ישמירה בו פון קדיש פונוך 18. ונתום עוד ורטן ביזנוך קדיש, את הריל בגן זמן תפילה. זו לגלי חונדים, אפילו דלג מוידים, ועל הזה התפדינן אומי יש מרבו בפרט, אז מוידים, בזם בעזר השם דיקום ודיקשיר, המקן זרבוק נתומטלטן אם יתנברוכן. זה לבזר זה למשתברו, אז אומי יש מרבו שאתה הכתיבר תפילה בציבו, פרפה. תומר עקום, תמל צמוך לקדיש. ונתומר דגלייך דאבנן, תדלג יש מרבו. ונתומר הדברתן ביזנוך קדיש, את הנשכנן דאבנן, מייר ומתן ציבו. עושה איס הצפה שלפ מתמינכת, הנשכנן יוגן שפטר מייר בן ציבו, איז אומי יש מרבו, איז עודיף. ונגלייך נוכי יש מרבו, זו לרוני עם צודה בן 18 פמינכה, ולדפני שחוי שזה מפדם, אז ערך דם תצא 18 פמיך, ונדבל דור אוי לו מישול, גלייך נוך עולנו, אין זון מייריב. ועוד אגרמק נזעק מתילו לדוביד, אז אפילו מזה ניסים מראי שלה מדבוב, אז אתה מאמן שקום תראי נישול, ונדציבו טונגי מייריב בעוד יוים, ונער אל נוכפה מינכה, זו לדוויני מינכה בישה זלין קריש ממדברך הויסאו ונשפטר איינחת משמונה עשר פומיירי מנציבו. דאף מזוגן, אדור רטמן, אז הכן אישת און יום צודה ונה מינכה בישה זלין קריש ממדברך הויסאו, פדפר זוגמיר, אז על גלייך דוויני כדי צוער איינחת, אז דוויני גלייך נוחמי יש מרבו, צוער איינחת במיירי ודי יש מרבו מנציבו. לקצוד הרמו הזה מתפרד המנד והוא הדין אומן דורקי לקודש ושמי התפילו דינון כקדיש וקדושה. אז מזולברת משתונים 18 בזמן תפלי צווי זכם. יזוג דמשתברו רבוסייסט, בישלי מעומד שמי התפילו, פשטיך, זה ענף כמיני. אז אפילו, אז עד שגבר טוב קדושה, דאף על זן, אז תומר, כן דאבני 18, הוא נוח אנדיק מביזדך, אז נוקב תשמי התפילו, זה לא רונים. אני זולברת מביזנוך עומד ושמי התפילו. עובר עומד פלוקל הקודש, למה ענף כמיני? עד דאב דורברת נוף קדושה, תשמי לנדפר עומד פלוקל הקודש, זוג דמשתברו רצווי ענף כמינס. קודם כל, מות שנפרד המנט, אותו מות שנגרת קדושה פן הצווית מיין, דאף נשברת נוף קדושה. או ברפצן עומי פנקל הקודש, שבדוס תנוך נשגרת, דאף הפדם ורטן. יזל בזה החידון אוכל נפקי מיני. אז תומר ויס, תדכן גלייך נוך קדושה עוניב, ונוכל יום צנדיק מפה עומי פנשמי התפילו. נין, הדאף ורטן צנד פן עומי פנקל הקודש, נוש פטר עוניב, ונשפטר דאף תקרחין, נצעקן יום עומי פנשמי התפילו, זה לא עוניב, אני שלא ורטן עובדי מייכת. הוא הדין לקצוד המשתברו. תומר, אהרות נוח נשגרת כם ברוכו. הוא נרוויסט, אז המתנדיק נשמונסרה, ובמזוג ברוכו. איז תומר, כן, אנדיק נשמונסרה, פר מזוג ברוכו, איזדם תריצתו. או בתומר, הרוויסט, הדלג ברוכו, דף עברתן בשחריז, בשירו חדושו, ביזר טרם ברוכו, ונוש פטר דווינן. תומר, עוד שנגרת גדוש, עודר ברוכו, עודר הרוויסט, אז הרתום שפטר המיין צוסר, דף הנשוורתן, נשווה גדוש, ונשווה ברוכו. ורבחיים קניאבסקי לקצו, אז בראש חידי שלמה שלו בסידו מוסף, נזכן אז הפלוזוף דמוס הרטרן גדוש איפה מוסף, נדף נשברת נדף כב גדוש איפה שחריס. עובדו סעל אס דיזך, עובר מוידים, אפילו עוד שנגיירת פורם על מוידים, ועובר מוידים נשדר עניין צוזוג מוידים. נודרין ירין ניז, אז אלה בוקנס אנחנו דו בוקסך ניש, ולפעף המוידים דף המכל מקרה ורטן. נזל בזך, זוג דמוגד אברום פקדיש דף המכל מקרה ורטן, ועל נוח הקדיש, נוח הקדיש, עוד נשכנו מה. אבל סקן זה די כדי שימפון עולנו וויתר נוסח אשכנז, אז עולנו גלייך נוחה שבוע לציון, אז דאף מנשברת נפדם. אז זה יזוג דמוג נברום. דרך החיים איתך יעוד המזוג, אז אלה כדי שימפון, אי בוט שינגרנפות יש מרבו, אבל די כדי שימפון באנדר מיין, דאף מנשברת. דרך היעוד המלא קצו, אז עוד אוסיד לשמוע משתברו, תרוס גבופן דר אוסיד לשמוע. הנה מחר בממשיך ועם לב, תומר וייסט, אז תומר צחיץ את השלם 18, את הנשתום דה לזכן, אל יספלל, אם אין השוי ורס, או בתומס גיטרי בזמן תפילה, ועד אז אשתן. הנה מחר בממשיך, ואם נכנס אחר קדושה. הקום תראי נישול, מלט נור קדושה, פוחזור ששץ, לאו דווקא זאת למשתברו, עדין הקום תראי מפר קדושה, נורד שנגיבה עוצר קדושה, עזבה את הדף המשער זה. אם יוכל להתחיל ולגמור קודם שיגיע השליח ציבור למוידים, הוא נצח כאן בוק מתנועל המספלל. ואם לאו, אל יספלל. או לא יתרמו, יזדה הפכת זין, אז את אין לי כמופר עומם פונשמי התפילות. עודר,
אז את משער זה בעצמוי, אז הכן אונקומן, עד בישה עשר זוג שמי התפילות, הזוג צוזם מתנחה זה שמי התפילות, זה מדי לקום מדי קשיר, ונדנץ בו כזה פלו, זה הזוג צוזם ביתם שמי התפילות, ישפור אותו דרומים. אני אישת, זה לא תקזן צוברתן, ביז נוכן תפר אומן פה שמי התפילות, ונזר בוקם במוילים, ושפט עזר 12. המשך עשי בעזר השם לקום מדי קשיר, ביזדו, עזרה אין תקשיר.